יחד עם אח שלי, משחקים פה בברול סטארס. זה הטלפון של אח שלי, אבל הערוץ כמובן שהוא יישאר שלי. טוב, אז מה אנחנו עושים היום? תכירו את המשתמש של אח שלי, אנחנו נשחק להם בשלו. כאילו, אני הורדתי את הברול סטארס, אבל זה התחיל מההתחלה. אז אני נתנתי את המשתמש שלו. תסתכלו את השחקנים שלו, איזה גרוע. אתגר לי עדיין עושים. זה המשתמש של אח שלי. יש לי משתמש הרבה יותר טוב. טוב, אנחנו כאן בטיור 38. משתמשים. טיור 38. עשינו כאן מיליון משימות. Boil, bait and destroy! קבעתם כאן. איך אני עושה את זה? אני צריך לקנות. אנחנו רוצים להפוך אותו כמה שיותר טוב. מוריה! ביי! טוב חבר'ה, אני שנייה רוצה להראות לכם מה ההבדל בין זה לי בואו רואה את הרחקה. תקלו, נראה תראי, תראי שנייה. טוב, אז אני אראה לכם את זה בסוף הסרטון. טוב, אז נתחיל לשחק. בוא נעשה סונו. עושה לי יומקים? לא. טוב, עושים סולו. סולו. אוקיי, טיפ, אפשר להפעיל את הסימן האדום בכל נקודה בצד ימין של המסך כדי לראות. טוב, זה אדום. יאללה, קדימה. 4 שחקנים מתוך 10. לא לשכוח לרשום. כן. או, מה? ראיתם את זה? אתם ראיתם את זה? רימו אותי. מה? טוב. יאללה, פוקוס. תקשיבו. השבוע הבא, אני רוצה קצת להרגיע את המלחמה. השבוע הבא, מי שאוהב פוקימון יכול לבוא, והוא באילת באיזה חופש שגר באילת, יכול לבוא לפארק הנגיש אילת. פארק הנגיש קיצר מ-3:30 עד 6 יש דוכן שכותב פוקימון, ומי שיבוא ויגיד אני באתי מהסרטון יוכל לקבל הנחה. כן, אני פותח דוכן יחד עם שלי וחבר שלי בשבוע הבא. אנחנו מתחילים מיום שלישי, אז שיהיה בכיף מי שלא ראה את הסרטון הקודם שלי שעשיתי על הדברים שימו לב ללחוץ את פעמון על הדברים שיהיו בדוכן, אז יכול לראות ואז יבין כמה עולה כל קלף. כל קלף כאילו עולה שקל כמובן, אבל יכול להיות שיהיו גם הנחות, אבל הנחה טובות. אז קיצר, בלי לחבור לכם יותר מדי, שווה לבוא. אנחנו נעשה עוד פעם את השליק שלך. אוקיי, לא עבר. שליק? אנחנו פה מתקדמים בינתיים, אין לאח שלי עוד שחקנים. מה, אני אשים את הם? I'm so overpowered. You totally deserve it. עברת! כוח 6, משחק ראשון. תקשיבו, יש לי משתמש הרבה יותר טוב, אני אראה לכם את זה בסוף הסרטון. פי ילד! יש לי טפרל, יש לי שחקנים לא מהעולם הזה, ספייק, סטייל, Hashtag I'm so gonna win every time. לא, זה אפילו בדרך לצ'אק. Hashtag I'm so gonna win every time. ואם אתם רוצים לראות אותי משחק עם צ'אק,
אז אני צריך להשיג אותו. ואז אחרי עד שאני אשיג אותו, אתם תוכלו לראות אותי משחק עם צ'אק. אני אפתח עוד החוץ בטלפון שלי. רגע, בוא נעוד בטלפון את גייל ואז נוכל לדבר. לא רק את גייל, גם קולט. ואת מי. תנו אולי זה ממש לא טוב. קיצר, השגנו עוד 200. אח שלי בדרך לזה. מה שהוא הכי רוצה. הוא עדיין לא שיג את בארדה, קחו בחשבון. תסתכלו, אני בדרך להשיג את צ'אק. איפה צ'אק? צ'אק. Back on track! תקשיבו. Into the fray! אני, Full steam ahead! נכון זה ב-1900? אני ב-300 ומשהו. שתבינו איזה רחוק אני. רק ב-6 דקות בסרטון הזה. ואני עדיין מזכיר לכם את הדוכן, ממש מחכה לכם בשבוע הבא. לכו לדוכן בשבוע הבא ביום שלישי, אמרתי לכם. They say she's too wrapped up in herself. Here's time from Zombie by me. לא רק כלפי פוקימון, אפשר להגיד. אם אני יכול להגיד את זה. אגב, פן. אוי, לא. מה? טוב. רואים? הם